היום יום ראשון כ"ז באייר התשיעי במאי למניינם חדשות סופיה, הכותרות. התפרעויות בירושלים, רקטה שוגרה מעזה. בדרך לממשלה, בנט כינס את סיעת ימינה. לראשונה מזה כשנה, פחות מאלף חולי קורונה פעילים. ולסיום, תחקיר. כך סייעה ישראל לחסל את קסאם סולימני. שלום רב לכם ושבוע טוב. הפרות הסדר האלימות בירושלים התחדשו הבוקר, מאות פלסטינים התפרעו בהר הבית, יידו אבנים, ירו זיקוקים לעבר השוטרים. המשטרה פעלה לפזרם תוך שימוש ברימון הלם. אמש התפרעו מאות צעירים פלסטינים בשער שכם, השליכו אבנים וחפצים וירו רימון עשן וזיקוקים לעבר השוטרים. הכוחות פעלו לפזרם תוך שימוש באמצעים לפיזור הפגנות. ברחוב הגיא ב... בעיר העתיקה הותקפו שוטרים. שני חשודים נעצרו והועברו לחקירה. בסמוך לזירה זו נפגש שוטר בפניו מיידוי אבנים וטופל בשטח, ובאירוע זה נעצר חשוד אחד בתקיפת שוטר. מחשש לזלגת האלימות נסגרה רחבת הכותל המערבי, אולם נפתחה כעבור זמן קצר. רקטה שוגרה הלילה מרצועת עזה לעבר אזור כיסופים והתפוצצה בשטח פתוח. בתגובה, תקף כלי טיס של צה"ל עמדה צבאית של חמאס בדרום הרצועה. הפלסטינים שחידשו ביום חמישי את שיגור בלוני התבערה מרצועת עזה המשיכו בכך גם בסוף השבוע. במהלך היום פרצו בעוטף עשר שריפות שנגרמו ככל הנראה מטרור הבלונים. שלושה מחבלים חמושים בנשקים מסוג קרלו פתחו שלשום באש לעבר אש"ג בבסיס סאלם שבצפון השומרון. לוחמי מג"ב וצה"ל השיבו באש ונטרלו את המחבלים. מותם של השניים מהם נקבע במקום. מחבל שלישי פונה במצב קשה לבית חולים העמק. בבדיקה של חבלן מג"ב בזירה נתפסו שלושת הנשקים, סכינים וכדורים בתפזורת. מתחקיר ראשוני של צה"ל עלה כי המחבלים תושבי אזור אל תורכרם בתחילת שנות ה-20. נסעו באוטובוס עם לוחיות נוחו... רישוי ישראלית שהוביל שוהים בלתי חוקים לשטח ישראל. כוח מג"ב עצר את האוטובוס באזור קו התפר והעביר את נוסף לתחקור בבסיס סלם. בצה"ל מעריכים כי שלושת המחבלים התכוונו לבצע... לבצע פיגוע גדול יותר במרכז הארץ. ולפוליטיקה אצלנו ברקע דיווחים על התקדמות במגעים הקואליציוניים להקמת ממשלת הרוטציה בין יושב ראש ימינה נפתלי בנט ויור ראש עתיד יאיר לפיד כינס בנט היום את 20 החברים הראשונים ברשימת המפלגה לפגישה דחופה ברעננה. חבר הכנסת ימיחי שיקלי שהביע התנגדות להקמת ממשלת עם uh, מפלגת השמאל הוזמן למפגש אולם הודיע כי הוא לא יגיע. בכאן חדשות דווח כי צוותי המשא ומתן של ימינה ואש עתיד נועדו במשך שעות ארוכות היעד שהציבו בנט ולפיד הוא להגיע ביומיים הקרובים לחתימה על הסכמים קואליציוניים עם כל המפלגות המיועדות להיכנס לקואליציה וזאת כדי שניתן יהיה להציג עוד השבוע את הממשלה בפני הכנסת. בנט במיוחד מעוניין בהקמה מהירה של הממשלה, הוא קיבל אמנם גיבוי מכל חברי סיעתו למאי צ'יקלי, אולם בכל זאת חושש שהלחץ הכבד המופעל אליהם מצד גוש נתניהו יוביל לעריקות ולכן פועל לזרז את המהלך. משרד הבריאות ידכן הבוקר כי אתמול אובחנו 17 נשאי הקורונה החדשים, כבכל סוף שבוע מספר הבדיקות היה נמוך והסתכם ב-11,581. שיעור הבדיקות החיוביות מתוכן עמד על 0.2 אחוזים, מקדם ההדבקה עומד על 0.74 ולראשונה מזה כשנה מספר החולים הפעילים ירד אל מתחת לאלף ועומד על 985. בבתי החולים מאושפזים 150 חולים, מתוכם 84 במצב קשה. 50 חולים מחוברים למכונת הנשמה. בשתי הימים האחרונות נפטרו שני חולים כתוצאה מסיבוכי נגיף הקורונה. מספר הנפטרים מפרוץ המגפה עומד על 6,376. על פי נתוני מודל הרמזור של משרד הבריאות ברחבי הארץ, אין יישובים אדומים וכתומים. 1,361 יישובים מוגדרים כירוקים ושני יישובים בלבד, נילי ועין החורש, הינם יישובים צהובים. משרד הבריאות הודיע כי לאור המצב הבריאותי בארגנטינה, נשקלת האפשרות להכניסה לרשימת המדינות המוגדרת בסיכון גבוה ברמה 2. במידה ולא יחול שיפור משמעותי ברמת התחלואה, תוכנס ארגנטינה ב-17 במאי לרשימת המדינות שהנשיאה אליהן אסורה, למעט באישור ועדת חריגים. ואשר גם השבים מהם, כולל מחוסנים ומחלימים, יהיו חייבים בבידוד. הציבור נקרא לתכנן את נסיעותיו בהתאם. <casually pause> אתר החדשות יאו ניוז פרסם הלילה תחקיר ובו פרטים חדשים על חיסולו של קאסם סולימאני, מפקד כוח קודס של משמורות המהפכה האיראניים, במתקפה אמריקנית בבגדד בשלישי 3 בינואר 2020. על פי התחקיר, בשש השעות שקדמו להמראתו של סולימני מדמשק, בדרכו לשדה התעופה בבגדד, הוא החליף שלושה טלפונים ניידים. לדברי גורם צבאי אמריקני, ישראל ידעה מהם מספרי הטלפון של סולימני, והעבירה אותם לאמריקנים שעקבו אחריו כשעשה את דרכו לעיראק. אנשי קישור של כוחות המיוחדים האמריקנים שהו באותו זמן בתל אביב, ועקבו עם מקביליהם הישראלים אחרי הטלפונים הניידים של הבכיר האיראני. באמצעות האיכון, ידעו אמריקנים מתי הגיע סולימאני לעיראק. עוד דווח בתחקיר כי אם נחיתתו של סולימאני בשדה התעופה הבינלאומי של בגדד, באיחור של מספר שעות מהמתוכנן, חגו מעל השיירה בה שלושה כלי טיס בלתי מאוישים, שניים מתוכם היו מצוידים בטילי הלייפייר, כאשר הרכב בו נסע הגיע לכביש שמחוץ לשדה התעופה שוגרו לעברו שני טילים, לעבר הרכב השני נורא טיל נוסף. בזירה עמדו אכן לוחמים וצלפים אמריקנים כדי לגבות את פעולת החיסול למקרה שמשהו בתכנון המקורי השתבש. ועד <עד> <עד> כאן מהדורת החדשות של צופיאנה, שוב בעזרת השם גם מחר לבשר לכם בשורות טובות וחדשות נקיות. ממני ומצוות המהדורה ורוז כהן, נאחל לכם ערב טוב ובשורות טובות.